רבותיי, תושבי אופקים יקרים, תודה רבה שבאתם על ההרצאה שלי. שמי דוקטור אלכס סבקו, אני בעל דוקטורט בביולוגיה, במדעי חיים ובמיוחד במדעי מוח. למדתי באוניברסיטה העברית בירושלים ובמכון ויצמן למדע. ההרצאה שלי היא בנושא האם נוכל להפסיק להזדקן ולהיות יותר. גישה בריאה לזקנה. אני עשיתי התמחות בנושא ביולוגיה של זקנה, Cellular Senescence, במכון ויצמן למדע, וגם יש לי תואר שני בתגובות לסטרס, ללחץ, גם במחלקה לנוירוביולוגיה, מדעי מוח, באוניברסיטה העברית. אני חושב שהנושאים האלו קשורים זה לזה, וזה אולי יעזור לי קצת. אני רוצה להתחיל משני מושגים חשובים. מושג אחד זה אורך חיים, ומושג שני זה משך הבריאות. אורך חיים, כמו שכולנו יודעים, הולך וגדל, ועכשיו הוא כפול ממה שהיה לפני אולי 100 או 200 שנה, וזה מדהים איך שאנשים עכשיו חיים יותר. אני לא יודע אם אתם מתארים לעצמכם, אבל אורך חיים הרבה יותר שנים, גיל, אנשים מגיעים לגיל הרבה יותר מכובד, גיל גדול, בהשוואה למה שהיה, נגיד, לפני 100 ו-200 שנה. עכשיו, זה נפלא, ואנחנו נדבר על זה, מה הגורמים שהשפיעו על הארכת חיים, ומה יכול להשפיע בעתיד, האם אנחנו יכולים להשפיע על זה. אבל מושג עוד יותר חשוב, זה משך הבריאות. כי מה שאנחנו באמת מעריכים, זה חיים בריאים. אם אנחנו מרגישים טוב, ואם אנחנו מרגישים טוב, כמה שיותר שנים אנחנו מרגישים טוב, זה משך הבריאות. וברור שלצערנו, תקופה סוף חיים זה לא תקופה כל כך בריאה. אנשים מבוגרים שמגיעים לגיל זחף בטח יודעים שזו תקופה לא הכי טובה מבחינת הבריאות. יש כל מיני בעיות קשורות לגיל. יש בעיות של סוכרת, יש בעיות של לחץ דם גבוה, יש בעיות של דמנציה, שהמוח שלנו לא מתפקד כמו שהיה בגיל צעיר, וזה נכון לכולנו, אבל יש גם מחלות קשורות לזה, דמנציה. זה מצב חמור מאוד, שחלק מהאנשים לצערנו מקבל את המצב הזה, והם סבלים, וקרבי משפחה שלהם סבלים גם מהמצב הזה. אז מה שאנחנו מנסים להבין ולעשות, איך להעריך משך הבריאות. ככה שאנשים בגיל זהב גם ירגישו טוב כמה שיותר שנים, כמה שאפשר. וזה בעיה רפואית, בעיה חברתית ובעיה אישית של כל אחד. אז בעצם כל הניסיונות להאריך חיים זה לא סתם להגיע לגיל 80, 90, 100, 110,
זה להחזיק מעמד, להיות בריאים כמה שיותר זמן. למנוע בעיות זקנה, בעיות בריאות קשורות לזקנה. עכשיו, אני כביולוג שמח על המחקר, והמחקר מצביע על כמה גורמים ביולוגיים מאוד מאוד חשובים שמדענים ממשיכים לחקור, חשיבות שלהם, גורמים סימני הזדקנות. מה התהליכים ביולוגיים שקובעים איך תהליך זקנה, תהליך הזדקנות. גורמים אלו הם, זה מחקר מאוד ידוע, מפורסם בספרות מדעית, וכל המדענים שחוקרים הם מתמקדים בנושא אחד או שני או קשר בין נושאים האלו, אבל אנחנו צריכים להגדיר מה הגורמים האלו חשובים. גורם אחד זה חוסר יציבות גנומית. הגנום שלנו, נוקליוס של התא, הוא רגיש, הוא לא יציב מספיק, עם גיל הוא עבר כל מיני שינויים, ונאספות מוטציות, שינויים באותיות גנים שלנו. זה חוסר יציבות גנומית, תוצאה מאיזשהו שיבוש שקורה עם הזמן בגנום שלנו, ב-DNA שלנו. באנגלית זה נקרא genomic instability. גורם שני זה שחיקה של הטלומרים. טלומרים זה קיפאונים בסוף כרומוסומות, שמחזיקים כרומוסומות במצב בריא יותר. ויש צמצום בטלומרים האלו עם הזמן שתאים ממשיכים להתחלק, יש צמצום, הם יותר ויותר קצרים, הטלומרים האלו, ושחיקת של טלומרים זה גורם מאוד מאוד חשוב לבריאות של התאים שלנו, של הגוף שלנו. וזה מחקר שקיבל נובל פרייס, כי באמת עכשיו אנחנו יודעים שיש אנזים שנקרא טלומרייז, טלומרזה, שהוא קובע את האורך של טלומרים, וזה קשור לחלוקת תאים. עוד גורם חשוב זה שינויים אפיגנטיים, epigenetic alteration. מה זה אפיגנטיקה? זה מה שלא כתוב באותיות DNA שלנו בגנום, אבל מה שכן משפיע על ביטוי גנים שלנו, ביטוי גנים, יצירת חלבונים. יש גורמים חוץ מגנים, epigenetic, שגורמים מבחוץ, מהסביבה. מהסביבה, בתוך התא, חוץ תאית, וחוץ מאורגניזם עצמו, בסביבה שלנו, איפה שאנחנו נמצאים, שמשפיע על ביטוי גנים. וזה נקרא שינויים אפיגנטיים, והם, יש איזשהו מרקרים, סימנים, שהם מאוד טיפוסים לגיל. אז יש שינויים אפיגנטיים, מה שמשפיע על DNA שלנו, מבחוץ, משנה, עושה מודיפיקציות של DNA, קשורות לגיל. וזה מאוד מאוד חשוב, כי יש מושג שעון אפיגנטי, שגילו לאחרונה, שעון אפיגנטי מאפשר למדוד גיל ביולוגי של בן אדם. לא מה שכתוב אצלכם בתעודת זהות, אבל לפי גיל ביולוגי בממוצע, איפה אנחנו נמצאים בציר של אורח חיים שלנו, לפי האמת הביולוגית. כן? גורם, עוד גורם, זה אובדן
פרוטאוסטזיס. פרוטאוסטזיס זה יצירת והתפרקות של חלבונים בגוף. אז יש איזשהו איזון בין כמה שנעצרים חלבונים חדשים, הם עוברים כל מיני מודיפיקציות, זזים בתוך התאים למיקום חדש, עוברים מודיפיקציות, בסוף מתפרקים על הפרקים מאוד מאוד, חלקים מאוד מאוד קטנים לאמינו, חומצות אמיניות וכולו. אז איזון הוא מאוד מאוד חשוב, ויש אי איזון אצל אנשים שמגיעים לגיל זהב. אי איזון הזה שנאספים חלבונים, נדבקים זה לזה, עוברים אגרגציה, פורמים, עושים אגרגטים של חלבונים, שהם מאוד טוקסים, רעילים, רעילים. אז זה משהו שחשוב לציין. עכשיו, יש תחנות כוח בתאים, ששם של תחנת כוח מיטוכונדריה, שמייצרת אנרגיה בתאים, אנרגיה בצורת ATP. בטח שאתם אולי למדתם בבתי ספר ביולוגיה, ועדיין זוכרים מה זה מיטוכונדריה. אז יש תפקוד לקוי של מיטוכונדריות אצל אנשים עם גיל. עכשיו, יש עוד מושג מאוד מאוד חשוב, זה הזדקנות של תאים. תאים, הרבה תאים, תאים במוח, תאים בבריאות, תאים בכל מיני עברים שלנו, עברים תהליך הזדקנות, ושתאים מזדקנים, הם מפסיכים להתחלק. עוצרים בחלוקה שלהם, לא עושים תאים חדשים, ומה שהרבה יותר גרוע, מתחילים להפריש חמרים טוקסים, רעילים מאוד, שגורמים לדלקת, שגורמים לסרטן, לכל המצבים לא בריאים בגוף. זה תהליך שבאנגלית נקרא cellular senescence, הזדקנות תאית, וזה מה שאני עשיתי התמחות בנושא הזה, שעבדתי במכון ויצמן, עשיתי התמחות בנושא הזדקנות תאית, cellular senescence. אז זה נושא מאוד חשוב. למה? מפני שיש, עכשיו מנסים לפתח תרופות שמסלקים את התאים מזדקנים מהגוף. מסלקים, מנסים לסלק תאים מזדקנים מהגוף, אין הפרשת הרעלים האלו, שגרמים לדלקת, ויש תקווה שזה יעשה משהו דרסטי לרפא את המצב זקנה, הזדקנות. עכשיו, יש מושג תשישות תאי גזע, stem cell exhaustion. מה זה stem cell? stem cell זה נישה, איזושהי נישה, מקום מחסן של תאים בגוף. תאים שונים, הם לא מגיעים לשלב הסופי שלהם בדיפרנציאציה, הם נמצאים באיזשהו מצב בינוני, שהם עוד לא, יש להם כל המרקרים, אין עוד כל המרקרים, והם לא מתפקדים כמו תאים רגילים, אבל הם מקור להרבה סוגי תאים, מקור. והם מתחלקים. זה תאים שמתחלקים, והם מקור מאיפה שמופיעים תאים חדשים ומחדשים את התאים שלנו בגוף. אז עם זמן של חיים בציר התפתחות שלנו, שמגיעים לגיל זהב, יש בעיה לתאי גזע להתחדש. וזה בעיה רצינית, זה גם משפיע על הזדקנות.
והגורם האחרון שאנחנו צריכים אותו לציין, זה גורם שנקרא שינוי בתקשורת בין תאית. זה סיגנלות שתאים שולחים זה לזה בתוך הגוף, או מוח שלנו שולח דרך דם, הורמונים ונוירוטרנסמיטרים ומדיאטורים, כל מיני חומרים שעוברים מתא לתא ושולחים סיגנלות חשובות. והעברת סיגנלות, יש בעיה עם זה בתקשורת בין תאים, במיוחד במוח, במיוחד במוח. בעיה שתאים במוח מתים. יש מוות של נוירונים. וזה בעיה הכי חמורה אצל אנשים עם דמנציה, שיש הרבה רעלים שהורגים את התאים, תאי מוח, נוירונים שלנו. ואו שהם במצב לא בריא בכלל, ולא מתפקדים איך שהם שולחים ומקבלים סיגנלות. אז בגלל זה אין תפקוד מוח יעיל וטוב, ואנחנו אין לנו, זה משפיע על זיכרון, על חשיבה, יכולת לחשוב ברור ולהחזיק עובדות וכל מיני זיכרונות במערכת זיכרונות שלנו, בהיפוקמפוס במיוחד. אז יש בעיה בשינוי תקשורת בין תאית. עכשיו אני רוצה, זה תהליכים ביולוגיים, נכון? זה משהו שבגוף שלנו, לכל אחד מאיתנו, זה משפיע על אריכות חיים. אבל יש גורמים בחוץ, בסביבה שלנו, בחיים שלנו יומיומים, במצב חברתי וברמת חיים שיש לנו. מה ברמת חיים כל כך השפיע על אריכות חיים? יש גורמים מאוד חשובים שכן גרמו להארכת חיים. שאלתי בהתחלת הרצאה, מה בעצם גורמים חשובים שבגללם יש לנו אורח חיים עכשיו כפול ממה שהיה, נגיד, לפני 200 שנה או משהו כזה. אז בואו נחשוב, וזה כתוב בספר של כתב אמריקאי סטיבן ג'ונסון, Extra Life, הוא אסף כל הסיבות האלו חשובות שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, שאנחנו חושבים מה בעבר השפיע על אריכות חיים, מה קרה בכל המאות השנים הקדמות, מה אנשים גילו משהו או התחילו להשתמש במשהו בחיים שלנו יומיומים שבאמת השפיע כל כך דרסטי לכולנו, על אריכות חיים של כולנו. מה השפיע על מיליונים אנשים? מיליונים. בואו נחשוב. איידס קוקטייל השפיע על מיליונים. זה תרופה שמרפאת איידס. אנשים שסבלו מאיידס הפסיקו למות בגלל זה. יש ערכת חיים. יש ערכת חיים. מה השפיע על מיליונים? אנסטזיה במשך ניתוחים. זה מאפשר למנוע שוק מכאבים במשך ניתוחים. זה מאוד חשוב. תרופות נגד מלאריה. מלאריה הורגת אנשים, במיוחד באפריקה. מלאריה זה מאוד חשוב.
עכשיו, CPR. CPR זה גישות לעזור לאנשים במצב מאוד קריטי, שבעצם צריך emergency. זה נקרא CPR. CPR זה מה ששיטות שלמדים איך להחזיר בן אדם לחיים במצב קריטי שהוא נמצא, שהוא מפסיק לנשום. עכשיו, אינסולין. כולם יודעים מה זה אינסולין. חולי סוכרת מקבלים אינסולין. זה משפיע על ארוחת חיים. קידני דיאליזיס. פייסמקרס. פייסמקרים בלב. זה משהו שמשפיע על איכות חיים וגורם להארכת חיים של הרבה אנשים. גם אנחנו משתמשים בקירור לאוכל, לקרר אוכל שלנו במקררים. מקרר, שימוש במקררים ישפיע מאוד על הארכת חיים, כי יש לנו אוכל הרבה יותר איכותי, שהוא נשאר, אנחנו מחזיקים אותו במצב שמור הרבה יותר טוב, זה משפיע על הבריאות שלנו. Seat belts זה להחזיק מקום באוטו עם seat belts, זה באמת ישפיע על הסטטיסטיקה של אירועים בכבישים, כן? זה השפיע על מיליונים אנשים, מיליונים. עכשיו תחשבו, מה השפיע על מאות מיליונים אנשים? מאות מיליונים אנשים, שימוש באנטיביוטיקה. שימוש באנטיביוטיקה. יש זיהום בקטריאלי בגוף. יש דלקת בריאות. יש כל מיני ברנכיטיס קשה. כל מיני בעיות דלקתיות מחיידקים. איך מטפלים בחיידקים? עם אנטיביוטיקה. זה ישפיע על הארכת חיים של מאות מיליונים אנשים. כי פשוט אנשים הפסיקו למות ממחלות זיהום. משתמשים במחט, בזריקות, בחט מאוד מיוחד ש... נקרא bifurcated needle. הוא מאוד מאוד יעיל, והוא מאוד מאוד טוב מבחינת האנטיספטיקה. Blood transfusion, שאנשים מאבדים דם, ויש איזשהו מצב של, שאנשים מאבדים הרבה דם, עושים blood transfusion, אז אפשר לנצל אנשים להציל אנשים עם blood transfusion. Хлоринация של המים, пастеризация של מוצרי חלב, זה מאוד חשוב, כי בגלל זה יש הרבה פחות חיידקים, גם במים, גם במוצרי חלב, וזה השפיע על הארכת חיים של מאות מיליונים אנשים. עכשיו, תחשבו, מה השפיע על ביליונס של בני אדם? מה השפיע על ביליונים? Toilets, sewers, toilets, שירותים שלנו, שימוש בשירותים, שיש לנו מערכת ביוב בנפרד ממאי ברז, אין שום, יש הפרדה מלאה, וזה מאוד מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב. גם מה שמאוד מאוד חשוב, זה שימוש בווקצינות. עכשיו, במגיפה של קורונה, כולנו ראינו עד כמה ווקצינות יעילות. מנצלות את החיים. מנצלות את החיים. יש הרבה הרבה מחלות. מחלות של ילדות. ש כל מיני מגיפות
אפשר למנוע בשימוש וקצינות. גם בזריקות, לפי לוח זריקות בילדות, וגם לאנשים מבוגרים, מדובר על שפעת, מדובר על קורונה. זה משפיע על אורך חיים של ביליונים של אנשים. לפי סטיבן ג'ונסון, ספר אקסטרה לייף. אז אנחנו רואים שיש משהו שתלוי בנו, יש משהו שלא תלוי בנו, יש משהו שתלוי בתהליכים ביולוגיים בתוך הגוף, יש משהו מבחוץ שמשפיע מאוד מאוד עלינו. אז יש דברים בשליטה שלנו, יש משהו שלא בשליטה שלנו. מה שבשליטה שלנו, אנחנו צריכים לקחת בחשבון את הגבולים שיש לנו. גבול, אנחנו קובעים גבול, לא נותנים לאנשים אחרים לעבור גבולים אישיים שלנו. יש מחשבות שלנו ופעילות שלנו. יש מטרות, אנחנו קובעים מטרות, כל אחד קובע מטרות לעצמו. אז זה מה שבשליטה. יש לנו ресурс של אנרגיה. האם אנחנו יכולים להשקיע אנרגיה במשהו שחשוב בשבילנו? איך אנחנו מתייחסים לעצמנו, איך מדברים לעצמנו על דברים חשובים? ואם יש לנו אתגרים, איך אנחנו מתמודדים עם אתגרים בחיים, זה חשוב, זה משהו בשליטה. יש אירועים וגורמים ללא שליטה שלנו. ללא שליטה שלנו זה עבר, זה מה שקרה לנו בעבר, זה מה שיקרה לנו בעתיד, זה פעוליות של אנשים אחרים, זה דעתכם של אנשים אחרים. מה שקורה מסביב, אנחנו בהרבה מקרים לא יכולים להשפיע על זה. וגם בהרבה מקרים אנחנו משקיעים במשהו, מנסים להשיג איזושהי מטרה, ואנחנו לא תמיד מצליחים, אז outcome, תוצאות, לא תמיד תלויות בנו, בלי, אין לנו שליטה בכל דבר שאנחנו מנסים לעשות. שלא תלוי בנו בכלל. וגם איך שמתייחסים אנשים אחרים, גם עלינו, גם לעצמם, איך הם מטפלים בעצמם אנשים אחרים, לפעמים אין לנו שום שליטה בזה. זה חשוב מאוד להבין, כי אנחנו מנסים להשפיע, אבל על מה אנחנו כן יכולים להשפיע, ומה לא בשליטה שלנו. עכשיו, יש שיטה מאוד חשובה, איך אנחנו יכולים להשפיע על אריכות חיים. וזה שיטה ששמה שילד באנגלית, או בעברית זה מגן, אבל זה חשוב באנגלית, מפני שזה שילד, זה בא מאותיות ראשונות במילה שילד באנגלית, אות ראשונה S, זה sleep. מה זה sleep? שינה. למה שינה זה כל כך חשוב? שינה זה כל כך חשוב, כי זה באמת משפיע על אריכות חיים, ומה שאנחנו מציעים לעשות, זה לישון במשך 7-8 שעות בלילה. ובגיל יותר מבוגר, אחרי גיל 60, אפשר לישון יותר, אפשר לישון 8-9 שעות, אבל אנחנו יודעים שבמציאות יש הרבה אנשים שסובלים מחסר שינה, ויש שיטות, ויש לי גישה לשיטות האלו, כי אני סבלתי מהבעיות האלו בעצמי גם, שיטות שאפשר להשתמש, לישון כמו שצריך, לשפר את האיכות
אורך שינה. כן? אפשר לעשות נפס במשך היום. נפס זה שאתם חצי בשינה, חצי לא בשינה, נוחים, כמעט ישנים במשך היום, כמה זמן, אולי 20 דקות, או חצי שעה, משהו כזה. כן? זה יכול לעזור. מדיטציות, non-sleep, deep rest meditation, שיטות מיוחדות. יש לי גישה, יש לי מקורות שאני יכול להמליץ על איך לשפר את השינה. מה שקורה במשך שינה, שיש תהליך של cleaning, אנחנו מנקים את כל הטוקסינים, כל הרעלים שיש לנו במוח במיוחד, וגם בגוף, באיברים אחרים, אבל במיוחד במוח, אז זה מאוד חשוב לישון, לתת לגוף אפשרות לנקות את הדיבריז, את הטוקסינים מהגוף, לסלק אותם מהגוף, במשך השינה. עוד שנייה בשילד זה H, H זה handling stress, למנוע לחץ, stress management, מאוד חשוב, במיוחד סטרס פסיכולוגי. כל מיני לחצים אחרים, לפעמים זה קשה, אבל סטרס פסיכולוגי זה מאוד מאוד חשוב למנוע מסטרס פסיכולוגי, כי זה יכול להרוס את החיים שלנו. איך, מה אפשר לעשות? איך למנוע סטרס? יש טכניקות מיוחדות שאולי אתם מכירים, אולי פחות מכירים, אבל מדובר על מדיטציה, על יוגה, על תפילות, על כל מיני שיטות אחרות שעזרות לנו למנוע ולהירפא מהלחץ. במיוחד מה שמסוכן מאוד זה לחץ כרוני. אנחנו במשך הסלמות בדרום, נפילת רקטות, שאנחנו צריכים לרוץ למקלטים. אנחנו יודעים עד כמה שזה קשה, יש תקופות של סטרס ממושכות. אצלנו זה בעיה רצינית פה בעיר גם באופקים, בגלל נפילות רקטות. Shield, S-H-I, I זה interaction. Interaction, טוב, מה זה interaction? אני אגיד לכם, מה זה interaction? Interaction זה תקשורת חברתית. תקשורת חברתית. מאוד מאוד חשוב, אתם בטח יודעים, להצטרף לקבוצות, לקהילה. זה יכול להיות קהילה דתית, או קהילה בחברה, לעשות התנדבות, להיות בקשר עם אנשים כמה שיותר. וזה מאוד מאוד בריא, זה משפיע על אריכות חיים. אינטראקציה, תקשורת בין אנשים. לא להישאר לבד, לא להישאר בבידוד. סבלנו מאוד מהבידוד הזה שהיה במשך מגיפת הקורונה. עכשיו, S-H-I, עוד הבא זה E, E זה exercise. מה זה exercise? תרגיל. לעשות תרגילים פיזיים, גופניים. זה מאוד מאוד חשוב. להחזיק מעמד לגוף שלנו, שנהיה באמת נרגיש טוב, לעשות התעמלות, ללכת לקאנטרי קלאב, לעשות הליכה, זה מאוד מאוד חשוב. למה? מפני שבמשך התרגילים גופניים של גוף, יש יצירת תאים חדשים במוח.
במקום הרבה הרבה תאים שמתים, במיוחד בגיל הזהב, חשוב מאוד לעשות התעמלות במשך תרגילים, יש יצירת תאים חדשים. גם זה עוזר למנוע מחלות כמו מחלות אלצהיימר. יש מחקר על זה. תרגילים מאוד מאוד פיזיים, מאוד מאוד חשובים למנוע מחלות כמו דמנציה. מה צריך לעשות? לזוז. לזוז כמה זה שיותר. לזוז, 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 ללכת, ללכת כמה שיותר. Shield, L, learn new things. Learn new things זה לעשות דברים חדשים. ללמוד דברים חדשים זה מאוד מאוד חשוב. ללמוד דברים חדשים כמה שיותר. ללמוד שפות. ללמוד טכניקות חדשות. ללמוד משהו חדש. אפשר ללמוד שפה חדשה למשל. כן? זה מאוד מאוד חשוב. צריך לקרוא ספרים, לראות דוקומנטרי, סרטים, לראות סרטים, ללמוד מסרטים, מדוקומנטריס, כל מיני נושאים שמעניינים אתכם. אז זה מאוד מאוד חשוב. ושילד, עוד אחרונה, זה דיאט, דיאטה. ומה חשוב בדיאטה? דיאטה אנטי-דלקתית. זה מדובר על כל מיני שיטות דיאטות, דיאטה ים התיכון, בטח כולם מכירים את זה. פחות בשר, מעובד, פחות בשר, יותר פירות, יותר grains, feeds. זה כמה שיותר ירקות בדיאטה. אני לא דיאטישן, בטח שזה נושא חשוב, אם אתם חושבים שאתם צריכים עזרה, אני מציע ללכת לקופת חולים, לדבר עם רופא שהוא מומחה בדיאטות. בדיאטות. זה נושא מאוד מאוד חשוב, וחשוב, יש כל מיני תהליכים בגוף ישר קשורות לאוכל. מה זה? יש הרבה הרבה מחקר שמצביע על חשיבות של צום. צום מאריך חיים גם בחיות מודל, כל מיני חיות מודל, כל מיני species, מודל species. וגם אצל בני אדם, את זה כבר ידוע, לא צריך כבר להכיח את זה, צום זה דבר יותר מאוד מאוד בריא, וצום, יש intermittent fasting, יש כל מיני שיטות לעשות צום, בטח שאנשים שמכירים צום דתי, תשעה באב, יום כיפור וכולו, דבר לא רע בכלל לעשות צום. אני לא אומר צום יבש או צום עם מים, תתייעצו עם הרפא שלכם, זה תלוי בתרופות שאתם מקבלים, אבל צום זה באמת דבר מאוד מאוד חשוב לערכת חיים. כן? עכשיו, אני רוצה לסוף ההרצאה לציין כמה טכניקות, להצביע על כמה טכניקות, מאוד מאוד בקיצור, כמה טכניקות חשובות שיכולים לעזור לכם להגן על הגוף מדלקת כרונית, מכאבים. כי כאבים ודלקת זה דברים מאוד מאוד שלילים מבחינת האריכות חיים, מבחינת הערכת חיים שלכם ואיכות חיים. ומה שאני בהתחלה קראתי את זה מושג משך הבריאות. כן? אז אני פשוט בקיצור מזכיר כמה טכניקות, כמה שיטות שכולנו יכולים להשתמש בהן. קודם כל זה מדיטציה, זה יכול להיות כתפילה,
לאנשים דתיים, או כל מיני שיטות מדיטציות, יוגה, כל מיני שיטות מדיטציות, תשאלו אותי אם אתם צריכים פרטים על מדיטציות. שימוש בתבלינים וצמחים בתזונה, זה מאוד חשוב. גם אפשר להשתמש בשמנים, כל מיני שמנים עם ריח, זה עם עיסוי, בלי עיסוי, יש שמנים עם ריח מאוד מאוד נעים, וזה באמת מערער את החושים, וזה חשוב לערער את החושים. גם חשוב להפסיק לעשן. טוב, זה טריוויאלי, כל אחד יודע את זה, צריכת אלכוהול צריכה להיות בשליטה. טוב, יין אדום, יבש, מדהים. כוס יין ביום לא מפריע לאף אחד. אבל בטח שצריך לחשוב איך להפסיק צריכת אלכוהול, במיוחד בכמויות גדולות של אלכוהול. מה שחשוב, הליכה, תנועה, אירוביקה, פעילות גופנית. דיברנו על זה. עכשיו, בדיאטה, כמה שיותר מזון אנטי-דלקתי, כמה שפחות מזון פרו-דלקתי. תשאלו אותי על השיטות, על המקורות, על הספרים, אני יכול לספר לכם יותר ולהצביע על מקורות, איפה אתם יכולים ללמוד על זה יותר. חשוב לשמור על המשקל של גוף, לשמור בשליטה משקל. אז צריך פשוט למדוד את המשקל, פשוט מאוד. גם חשוב לעשות דברים כאלו, כמו לכתוב יומן, הרחור עצמי, רפלקסיות, מה אתם חושבים, מה השגתם לאחרונה, מה איזה בעיות יומיומיים, יומיות יש להם, אם אתם יכולים להתמודד, מה קורה בחיים שלכם, לעשות רפלקסיה, לכתוב על זה, לדבר על זה, זה תגובה, לעשות, להגיב, זה משהו מאוד מאוד בריא. ולאחרונה צריך להזכיר הימנעות מלחץ פסיכולוגי. דבר מאוד מאוד חשוב, לשמור על קורטיזול, הורמון של סטרס, של לחץ, ברמות כמה שיותר נמוכות, כי זה הורג את החיים, זה הורס את החיים שלנו, וזה גורם לבעיות במערכת חיסון, ביכולת של גוף להגיב על כל מיני גירויים, חיידקים, סרטן, להתמודד עם בעיות שיש לכל אחד במשך החיים, אבל זה כן מאוד מאוד חשוב למנוע את הגרם הזה. כלומר, יש איזשהו מושג של לחץ בריא, כמו שיש לאנשים שעושים פעילות גופנית, זה מערר את הגוף, זה תגובה כמו לחץ, אבל זה לחץ מאוד מאוד בריא. אז צריך לשמור על רמות לחץ, מה שאתם מקבלים כמשהו נורמלי, בריא, מה שאתם עוזר לכם בחיים, וכל השאר זה מאוד מאוד שלילי. גורמים של לחץ פסיכולוגי, זה הורג את החיים שלנו. אז בגלל זה לחץ שיש לנו בעבודה, בגלל המחלות כמו מגיפה, באסלמות כמו נפילות רקטות פה בעיר אצלנו באופקים, זה גורם ללחץ פסיכולוגי מאוד מאוד שלילי. צריך למנוע את זה כמה שיותר. וזה עצות שאני נתן לכם, ובזה אני רוצה לסיים את ההרצאה שלי. אז למדנו על חשיבות של אורך חיים ומשך הבריאות, דיברנו על סימני הזדקנות מבחינת הביולוגיה של הזדקנות, כמו שביולוג, מדען, מומחה במדעי חיים,
מצביע על תהליכים חשובים בהזדקנות. למדנו שיטה שילד של פרופסור רודולף טאנצי מהרווארד יוניברסיטי על הסליפ, סטרס, אינטראקשן, אקסרסייז, ללמוד דברים חדשים, דיאטה. ולמדנו 8 טכניקות מאוד חשובות להגנה של גוף מדלקות, מדלקת ומכאבים כרוניים, מדיטציה, תבלינים, עיסוי, צריכת אלכוהול ועישון, הליכת תנועה אירוביקה, פעילות גופנית, דיאטה, מזון אנטי-דלקתי, פרו-דלקתי, ולבסוף מניעת מלחץ פסיכולוגי, שזה גורם מאוד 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 חשוב. אז תודה רבה על ששם הקשבתם להרצאה שלי. אני מאוד מאוד שמח שיכולתי לספר דברים חשובים האלו, ואני אשמח לקבל שאלות אם יש לכם. תודה רבה. זה דוקטור לביולוגיה אלכס סופקו, תושב אופקים. תודה רבה.